קראתי על אנשים וחשבתי על אנשים בתנ"ך שסרבו. הסרבנות הראשונה הייתה זו של חווה אימנו שסרבה לציית להוראת אלוהים לא לאכול מעץ הדעת ואכלה. ובזכותה אנחנו יושבים פה ולא מסתובבים ערומים, בורים ומטומטמים בגן עדן וכדומה. זאת אומרת, אנחנו מדברים שוב על ראש, שזה מטאפורה, והראש מסמל אצלנו מחשבה ושכל, כן? ומיד אנחנו נכנסים לפמיניזם, כשאנחנו מדברים על ראש ועל רציונל והמחשבה. ואני דווקא אוהבת אבל את השיוך הזה של ראש השנה ומחשבות טובות, חשיבה חיובית. ואני גם אוהבת את זה שצריך להפקיע את זה דימוי הרציונלי הגברי אלינו אנשים. הגבורה בישראל, כפי שאנחנו חוגגים אותה, היא תמיד, בדרך כלל, לא אגיד תמיד, אבל היא בדרך כלל גבורה מצ'ואיסטית, גבורה של בקרב, היא גבורה של גברים. ואני חושבת תודה רבה. ואני חושבת שאנחנו צריכים לפרק את המושג הזה של גבורה עם הילדים ולדבר גם על גבורה של נשים. ילדה שמגדלת שיער ארוך וגוזרת אותו ותורמת אותו לחולות סרטן, לפאה, זה גבורה. אוקיי. בחנוכה, אם תסתכלו, זה חג של גברים, מדברים רק על גברים. בחנוכה, נכון? ואני חושבת שאחד הדברים שחשובים מאוד לעשות בכל חג, זה להתחיל לדבר, לתת מקום לנשים. היו שם אנשים בחנוכה. היו את האימהות והאחיות והבנות, ואנחנו יכולים לחשוב על דיאלוג. מה הם אמרו? וגם בחנוכה יש לנו את שלום ציון המלכה, קבוצה של אנשים שקודם כל אהבו את התרבות היוונית. רבותיי, גם אנחנו מבוססים על תרבות יוונית. מה זה דמוקרטיה? מה זה, אתם בבית ספר תיכון, בגימנסיה, מי המציא את זה? המציאו את זה היוונים. זאת אומרת, הארכיטקטורה, הספרות, המחזאות, התיאטרון. אוקיי, אז הייתה תרבות מדהימה, יוצאת מן הכלל, ורק טבעי הוא שחלק מהאנשים ירצו לאמץ לפחות חלק ממנו. מהדיכוטומיה, שהיא דיכוטומיה שקרית של רעים וטובים, אנחנו טובים והם רעים, זה בכלל חוזר בכל החגים. אנחנו הטובים והם הרעים וניצחנו. אז זה לא בדיוק ככה. זאת אומרת, יש פה מלא פוליטיקה שמאוד מאוד אקטואלית גם היום, אפרופו שחיתות. שאנחנו מכירים אותה, ואני חושבת שצריך ללמד, במיוחד בתיכון, ללמד את זה, להכיר את זה, לעשות את האקטואליה ולהשוות, ולהבין שזה לא רק היה מרד של כפייה דתית, זה גם היה מרד של השכבות הנמוכות, שסבלו, שמיסו אותם כנגד השכבות הגבוהות שהיו מושחתות והשתמשו בכספי הציבור להנאתם האישית. אני חושבת שהבחינה הזו של מעמד היא מאוד מאוד חשובה, מעמד כלכלי, חלוקת כוח בחברה, היא בכלל עיקרון של פדגוגיה ביקורתית. בכל מקום אני שואלת, מי שולט, מי חזק, מי חלש, מה מערך הכוחות? ובחנוכה צריך לשאול את זה, זה נורא נורא חשוב. אני את ט"ו בשבט הפכתי לחג של נשים. ט"ו בשבט הוא חג שהפכו אותו כבר בארץ, לשמחתי הרבה, לחג של איכות סביבה, של שמירה על הסביבה. פעם היו חוגגים את ט"ו בשבט עדיין בגנים, מה העץ נותן לנו, אנחנו כורתים אותו, הורסים אותו והורסים רהיטים, נהדר. אבל היום כבר יש ראייה, באמת העניין של איכות סביבה הוא ניטרלי כביכול מבחינה פוליטית, אז הוא תפס יותר טוב במערכת החינוך. ואם אנחנו מדברים על עצים ועל איכות סביבה, תעבירי, אז יש לנו סיפורים מופלאים של נשים, שאני מאוד מאוד מזמינה אתכם לחגוג איתם את חג הט"ו בשבט. יש לנו את מחבקות העצים מהודו, גם כן אישה מדהימה. בקיצור, ט"ו בשבט, חגיגה של נשים, אקטיביסטיות. בכלל, שוב, אנחנו לא מלמדים מספיק על אקטיביזם של נשים, ואני ממליצה, פה יש לנו ממש חג שמזמין אותנו לחגוג את האקטיביזם הנשי.
ושתי עשתה פמיניסטית, ואני חושבת שגם על ושתי צריך לעשות ריקליימינג, ניחוס מחדש, למדתי, איך אומרים את זה בעברית, וללמד אותה כאישה פמיניסטית שעומדת על דעתה, שיודעת להגיד לא. אנחנו צריכות ללמד את הבנות שלנו להגיד לא, בכל מצב אפשר להגיד לא. הוא, מרדכי הצדיק הזה, ממניעים בהחלט אינטרסנטים, אמר להדסה, תחליפי את שמך, באו לקחת אותם, חיפשו את הבנות היפות. היא יכלה להגיד, אני יהודייה, לא היו לוקחים אותה לארמון, לא לקחו יהודיות לארמון, אוקיי? והוא אמר לה להחליף את השם, היא החליף את השם ולקחו אותה לארמון. הצדיק הזה ויתר על היהדות שלה לכבוד האינטרסים. אתם יכולים להגיד אינטרסים לאומיים, אבל כרגע בהתחלה לפחות זה היה אינטרסים שלו, כי הוא לא ידע מה יקרה הלאה. אז אפשר לשים סימן שאלה על הצדיקות שלו מבחינה זו. אפשר גם לשים סימן שאלה על הצדיקות שלו. מה הוא עשה כל היום? הוא ישב בשער. בקיצור, בטלן. הוא ישב בשער, לא עבד, לא עשה כלום, הציל את המלך, שמע את השמועות. שוב, אני שמה סימן שאלה על כמה צדיק הוא היה. זה יותר מורכב. בסמלים אני יכולה לקחת את זה לכל מיני מקומות, ואני מציעה לכם עוד מקום שאפשר לקחת את הסמלים. אתם כמובן תבחרו אם זה מוצא חן בעיניכם או לא. אני יכולה לתת לילדים לבחור את הוורסיה. יש הרבה אפשרויות, וזה בדיוק מה שאני מנסה לומר. אני רוצה להרחיב את הראייה ולתת עוד אפשרויות. הביקורת שלי על מערכת החינוך זה שהיא נותנת מעט מאוד אפשרויות. היא נותנת משהו מאוד צר, איזשהו אמת מוחלטת. ואני רוצה שילדים יראו שאין אמת מוחלטת. שבועות זה חג מופלא. גם את שבועות אפשר להסתכל מהצד הלאומי או מהצד הפמיניסטי הנשי. והנה יש לנו פה דוגמה של חברות של נשים שחוצה גיל, חוצה למון, חוצה לאום, כן? זאת מבוגרת וזאת צעירה, זאת יהודייה וזאת מואבייה. היא חוצה המון דברים, יש פה אחוות נשים מופלאה, ואני חושבת שאפשר להתייחס אליה. אבל גם בפסח יש לנו אחוות נשים מדהימה, שחוצה את הגבולות של הלאום, בין בת פרעה ומרים ויוכבד. זאת שפרה ופועה, כן? הסרבניות הראשונות הן שפרה ופועה. ואני רוצה לומר שהאחוות נשים בשני הסיפורים, גם בשבועות וגם בפסח, היא מעל הלאום, ושם צריך לדעתי להשאיר אותה.